האם יש דירקטורים שכהונתם פקעה בין השביעי באוקטובר להיום, וכבר מונה במקומם דירקטור חדש? אני לא חושב שיש מצבים כאלה. אני רוצה להסביר משהו. הדירקטורים לא מתמנים אחד במקום השני. אני שואל כמה גודל הקבוצה הזאת, זה בדיוק מה שאני שואל. יש דוגמה כזו מחוץ לחברות הממשלתיות. אבל אני שאלתי בגלל, בסדר, תכף נדבר על זה. על חברות ממשלתיות אני לא מכיר מקרה כזה, זה גם צריך להבין, הדירקטורים... לא, זה מאוד משמעותי לשאלת הרטרו, כי אם יש מגבלה, אומרים שבחברה ציבורית יהיו 10 דירקטורים, ואחד פרש, ועכשיו אני, ובינתיים מונה חדש, ואני מוסיף, אז יהיה 11. נדמה לי שיש חריג בהמשך שמתייחס למצב הזה של ממנים שהספיקו למנות מישהו. אני שאלתי בדיוק על החריג הזה, האם יש אנשים, נכון להיום, שאנחנו מחוקקים את החוק הזה, ממשלתיות אני לא מכיר מקרה כזה. אז תבררו את זה, רק תוודאו את זה בבקשה לפני שנמשיך בחקיקה בנושא הזה. בסדר? עוד משהו? בכל זאת אני... שנייה. כן. בכל זאת הנושא הזה של רטרו הוא גם מדאיג אותנו בהקשר הזה, ובאמת אני צריך לדאוג שהמצב בתקופת הרטרו לא ישפיע על הזכויות והחובות המעשיות של אותם האנשים. כיוון שבפועל הם לא ביצעו את התפקיד שלהם בתקופה הזאת. שוב, לכן גודל הקבוצה פה מאוד מאוד חשוב. גם אני, אז אני אשמח לדעת כמה אנשים פקעה כהונתם כרגע. אני יכול לענות לך כבר עכשיו. מדובר על כ8 או 9 אנשים, נכון, למועד הזה. עכשיו,